2-2. גרמניה מביסה את נבחרת ישראל. טוב, אנחנו צריכים לחזור לאסיה. מה? אנחנו יודעים איך הקמפיין הזה הולך להסתיים, נכון? תיקו 0-0 בסלובניה, מחצית טובה מול פולין, הפסד בדקה ה-90 מול לטביה. על מה אנחנו נלחמים פה? אליה, מה אתה רוצה? כמה פעמים הלב הקטן שלי יכול עוד להישבר? ישראל מדינה מצוינת. אנחנו טובים במפלגות מרכז, אנחנו טובים בהייטק, אנחנו טובים במלחמות. לא טובים בכדורגל, מה אני אעשה? אם יש משהו שלמדתי מהניסיון שלי בכדורגל, זה שאם יש קבוצה חזקה מדי, עושה בסטינגס, רמת קושי יותר קלה לאמת שם. אמת שם. לא צריך ללכת עם ראש בקיר, לג'נדרי, לא צריך להיסחף עם וולד קלאס. אנשים לא יודעים את זה, אבל ישראל נמצאת במקום מאוד אסטרטגי מבחינה גיאוגרפית. אני רוצה להעלות אתכם בפרטים טכניים, אבל המקום הזה קוראים יבשת אסיה. אין לנו שום קשר לאירופה. אשכרה. ישראל התחילה לשחק עם האירופאים רק ב-1992. עד אז היה לנו הצלחות מסחררות בזירה האסייתית. 1960, מקום שני באליפות אסיה. 1970, הגענו למונדיאל. 76, הגענו לרבע גמר האולימפיאדה. אתם מבינים? וואו, וואו, וואו! אדוני, כי אנחנו באסיה. חוזרים הביתה, חוזרים לאסיה. ואז החרם הערבי קרה, והתגלגלנו לשחק באוקיאניה, אתה מבין? ובסוף, בגלל שילוב של רגשות אשם ורחמים, קיבלו אותנו לאירופה. הרעיון היה שאם אנחנו נשחק נגד אריות העולם בכדורגל, גם אנחנו נתחזק. אבל עברו 27 שנה, וזה לא בדיוק קרה. הרי מה אנחנו עושים פה בעצם? אנחנו מנסים לברוח מהגורל המזרח תיכוני שלנו. אני לא אומר שזה בגלל גזענות, אבל זה בגלל גזענות. אבל אליה, אתה מבין שלא רוצים אותנו באסיה? יש שם מדינות ששונאות אותנו. אני חושב שזו הייתה מרגול שאמרה, כפרה הופה, חוזר לאירופה. חברים, חברים, יש לנו טעות חטא, אין לנו חוש אופנה, הרכבות פה לא מגיעות בזמן, פה זה לא אירופה, בואו נפסיק להתחנף. ואני שומע, אני שומע את הקולות שאומרים, מה יהיה עם החרם הערבי? נו באמת, מה יהיה עם החרם הערבי? זה מצב של ווין ווין. או שאנחנו נוסעים לערב הסעודית ועושים שם משחק היסטורי על אדמתם, או שמחרימים אותנו וזה ניצחון טכני. 3 נקודות, קל. וגם כל הקולות תעצות מהשואה יעלמו. בהוטן, לאוס, וייטנאם, מונגוליה, מדינות חמודות. הם לא ניסו להרוג אותנו, אנחנו לא ניסינו להיהרג על ידם, זאת נורמליות בריאה. הצטרפו אליי. בואו נחזור הביתה, בואו נשחק באסיה. אתה מבין? אפשר לעשות קמפיין כזה. כן. זה יכול לעבוד. אם יש לך שם, יש לך קווייט, זה לא מדינה. לירדן אין להם שחקנים. סוריה, מי נשאר שם? בנגלדש, חושב שהנזרים יודעים לשחק כדורגל?